שלום, דני בן יצחק כאן, יחד עם דביר. אנחנו פותרים את בגרות 803 של מועד ב' בקיץ תשע"ג. שאלה ראשונה עוסקת בבעיות מילוליות. אמרתי לדביר שזו שאלה שאני ממליץ, והוא אמר שהמורה שלו המליץ לא ללמוד אותה. מאוד מאוד חשוב, אני רוצה את כל הבעיות מילוליות שכולכם גם כן תפתרו, ולא לפחד מהן, פשוט טכניקה אלגברית בעיקר. אז בואו נראה דביר. פועל מקבל בחודש שכר בסיסי קבוע, ועוד תוספות קבועות. בסך הכל, שכרו בחודש הוא 6,600 ש"ח. בסדר? בחודש מסוים העלה בעל המפעל את השכר החודשי הבסיסי של הפועל ב-15%, והוריד את התוספות הקבועות, אני שם לב שכאן יש הורדה, ב-10%, את התוספות הקבועות. לאחר השינויים היה בסך הכל שכרו של הפועל בחודש 7,440 שקלים לאחר השינויים, אוקיי? מצא, מה היה השכר הבסיסי של הפועל לפני השינויים? אז זה הסיפור. שמה שאני מבין זה שיש לי כאן פועל, בסדר? תנסה לדמיין שזה אתה. ויש לך שכר בסיסי ותוספות. אתה רואה שכר בסיסי קבוע ותוספות. אני רואה שעשיתי הכל בכחול, בדרך כלל אני עושה את זה בכמה צבעים. אני רואה שכר בסיסי קבוע ועוד תוספות. אז קודם כל אני רושם לבוחן, נגדיר משתנים. עכשיו יש לך כאן אופציה בתרגיל הזה לעשות או בשני נעלמים או בנעלם אחד, ואתה צריך להחליט מה אתה רוצה. בכל מקרה, השכר שכר בסיסי קבוע, אני לא יודע אותו אז אני אסמן אותו בנעלם, והנעלם הבא זה תוספות קבועות. עכשיו אם תשים לב, התוספות הקבועות אתה יכול להגדיר את זה אם אתה רוצה ב-Y, או לחשוב בסך הכל זה 6,600, אז כמה יהיה התוספות הקבועות? נסה לחשוב, אם נניח המשכורת הקבועה שלך זה 5,000 ש"ח, אז כמה זה התוספות הקבועות? אתה עושה את הסך הכל, פחות ה-5,000 ש"ח, נכון? במקרה שלנו, אם הסך הכל זה 6,600, אז אתה עושה 6,600 פחות X, ואז יש לך רק נעלם אחד. אם את זה אתה תדע, אז אתה תחסוך לעצמך עבודה עם שני נעלמים. אוקיי, שים לב, סך הכל 6,600, פיצלנו את זה לשכר קבוע של X. אם אתה רוצה אמחיש לך את זה, נניח זה X, אמרו לי שסך הכל זה 6,600, אז זה משכורת הבסיס, ומה שנשאר כאן זה יהיה 6,600 פחות ה-X, שזה תוספות. עכשיו זה היה לפני. וכאן אני אכתוב אחרי שינויים. עכשיו בוא נסתכל. הם אמרו לי שבחודש מסוים העלה בעל המפעל את השכר החודשי הבסיסי של הפועל ב-15%. זאת אומרת ה-X, אני איכשהו אמור לעלות עכשיו ב-10%. איך אני מעלה משהו ב-10%, אתה זוכר? כפול מה? קרוב, הכפול 0.10 זה נותן לך רק את התוספת. אם אני רוצה לדעת מה השכר הבסיסי אחרי השינויים, אני בעצם לוקח את ה-100%, מוסיף את ה-10%, מחלק ב-100, ואז אני כופל בשכר שהיה לפני, ב-X. אז כאן זה לא יוצא לך 10%, זה 110%. כפול ה-X, שזה יוצא לך 1.1X. מכיר את זה? אתה רוצה להוסיף 10%? אז סליחה, כאן הוא הוסיף 15%, אז תכף אני אשנה. אם הוספנו 10%, אז אני עושה ועוד 10. כאן אנחנו הוספנו 15%. אז מה אני עושה? רגע, שמרתי בטעות. כאן אני עושה 100 ועוד 15, מוסיף 15, לשלם שזה היה 100, אני מוסיף 15%, מחלק ב-100,
ואז אני כופל במה שהיה קודם. וזה יוצא לי 115 חלקי 100 כפול ה-x, שזה 1.15x. אז אחרי השינויים זה יהיה 1.15x. לגבי התוספות הקבועות, כתוב שהוא הוריד את התוספות הקבועות ב-10%. על פי אותו רעיון, אם אתה מוריד 10%, אתה עושה 100, פחות 10%, המילה אחוזים זה בעצם מאיות, אז אתה מחלק ב-100, וכאן אתה כופל בתוספות שהיה לך קודם. את זה אני עושה בתוך סוגריים, 6600 פחות x. עכשיו, 100 פחות 10 חלקי 100 זה בעצם 90 חלקי 100, ואת זה אני צריך להכפיל ב-6600 פחות x. עכשיו, 90 חלקי 100 זה 0.9. אז הנה, זה בעצם החישוב של אחרי השינויים של התוספות הקבועות. ואז אומרים לי בסיכום שלאחר השינויים היה בסך הכל שכרו של הפועל 7,440 שקלים. אז מה אני אומר? סך הכל זה בעצם השכר הבסיסי החדש ועוד התוספות לאחר השינויים. מחבר את שני אלה ביחד שווה לסך הכל החדש. זה אומר 1.15x ועוד 0.9 סוגריים 6600 פחות x, וכל זה שווה בסך הכל ל-7,440. עכשיו דביר, בוא נעצור רגע, נסתכל ותראה שמכאן זה סך הכל משוואה פשוטה. נעבור לאט לאט. קודם כל אמרו לנו הוא מקבל שכר בסיסי ותוספות קבועות, וביחד זה 6600. אז המחשתי לך את זה כאן, שסך הכל זה 6600, זה יהיה השכר הבסיסי, ואת החלק הקטן יותר, ככה אני דמיינתי את זה, זה יהיה התוספות. למרות שיש כאלה שבמציאות זה הפוך. אז אם זה x, אז הסך הכל פחות חלק אחד נותן לי את החלק השני. תסתכל אם את זה אתה מבין. שהחלקים מפוצלים ככה כתבנו. זה היה לפני. הוספנו לראשון 15%, אז אתה עושה 100 ועוד 15 חלקי 100, וכופל בכמות הראשונה שהייתה. מפשטים את זה קצת, מגיעים ל-1.15x. לגבי השני, הורידו 10%, אז אתה עושה 100 פחות 10 חלקי 100. הנוסחה שאנחנו עובדים איתה, זה בעצם תמיד היא תהיה 100 פלוס או מינוס p, חלקי 100, שפי זה אחוז, גורם הכפל בבעיות אחוזים. ככה אני קורא לזה, בסדר? אז את זה אתה כופל בבעיות אחוזים לפי השינויים שיש לך. אז כאן כפלנו ב-90 חלקי 100, יוצא לי ש-90 חלקי 100 זה 0.9, ואז אני אומר, השכר הבסיסי החדש ועוד התוספות אחרי השינוי, יוצא לי את המשוואה הזו. פה אתה סתם פותר משוואה רגילה שהיא מתאימה לשאלון 801 אפילו. אם אתה זוכר, פה סך הכל צריך להכפיל את זה בזה, ואחר כך את 0.9 ב-x. ופותחים סוגריים. את ה-1.15x אני סתם מעתיק, ועוד 0.9 כפול 6600, בוא ניקח מחשבון. 0.9 כפול 6600 נותן לי 5940, נכון? גם לך יצא אני רואה. אז 5940. ו-0.9 כפול מינוס x זה מינוס 0.9x. וכל זה שווה ל-7440. אז מה שאני אעשה כאן, את ה-5940 אני אעביר לצד השני. יעריך את החץ, נכון? וכאן מה שאני ארצה שתחשב זה 1.15 פחות 0.9, תוודא שזה באמת יוצא 0.25x, נכון? עכשיו כאן יהיה לי 7440, אני אראה לך את החישוב,
7,440 פחות 5,940. יצא לך 1,500? כן. מעולה. ואז, הדבר האחרון מה אנחנו עושים? נכון, מחלקים במקדם, מחלקים ב-0.25. תבדוק שזה יוצא לך 6,000. עכשיו בוא נראה מה הייתה השאלה. מצא מה היה שכרו הבסיסי של הפועל לפני השינויים. ואת זה סימנו ב-X. אז טכנית פתרתי כבר את השאלה. אני עונה תשובה מילולית. שכרו הבסיסי של הפועל, הבסיסי של הפועל לפני השינויים, היה 6,000 שח. עכשיו, אם אתה רוצה, אפשר תמיד לעשות בדיקה, כי בסך הכל פתרנו את זה ב-11 דקות, יש לנו מלא זמן לבדוק. בוא נראה. אז אני טענתי שהשכר הבסיסי הקבוע בהתחלה, היה לנו 6,000 שקלים. נכון? זה אומר שהתוספות זה 600 שקלים, נכון? עכשיו, אם את זה אתה תכפיל ב-1.15, תלחץ במחשבון את זה כפול 1.15, בוא נראה מה אתה מקבל. 6,900, נכון? ופה אתה צריך להכפיל את זה ב-0.9, בביטוי הזה, בגורם כפל. 600 כפול 0.9 אמור לצאת לך 540. ואז אתה רואה שביחד זה באמת יוצא 7,440. אתה רואה מצא מה היה השכר הבסיסי, אתה רואה ענית על הכל, הכל מסתדר יפה, אתה יכול לעבור לשאלה הבאה ויש לך מלא זמן פנוי נוסף. אז תסתכל, גם פתרתי איתך יחסית לאט, הסברתי לך את כל השלבים וזה עדיין לקח רק 12 דקות. על פספס שאלה כזאת זה ממש בזבוז בבגרות, בסדר? נעבור הלאה.